7. שלום מיכאל, איך עבר עליך השבוע האחרון בבית השכב"ג הגדול? היה אדיר ממש, היה לנו סמינר קיץ וממש נהניתי, עשיתי מלא קונצים על כל בנות לוטוס, הרגשתי ממש גבר עם זה. בשבוע הקרוב ייכנסו לבית השכב"ג הגדול דיירים חדשים. מה זאת אומרת דיירים חדשים? עכשיו? איך אתה מרגיש עם זה מיכאל? אני חושב שזה לא בסדר, מה זאת אומרת דיירים חדשים? עכשיו בסוף שנה, אחרי שנה שלמה אנחנו שכב"ג מאוחז וביחד, עכשיו זה פשוט לא בסדר. מיכאל, תירגע. אני לא ארגע השכב"ג הגדול, זה לא בסדר. אני מתנצל השכב"ג הגדול. שלום יובל, שמענו שהבנת שיסור עם הדיירים החדשים בבית השכב"ג הגדול. כן, אתה יודע, שמעתי עם אנשים פה, שם. והשארת את זה חסוי? תגדיר חסוי, כי דיברתי משהו עם ג'ינג'ית, ונראה לי גם תומר שמה, אולי גם נועה, ואתה יודע, בקטנה, שכב"ג גדול. כן יובל. אוקיי. תודה יובל. היי נועה. היי, השכב"ג הגדול, תקשיב, יש פה איזה שמועה שרצה שיכול להיות שיסור בטעות נכנסים לשכב"ג? יש מצב כזה? במקרה? זה נכון. די, השכב"ג הגדול, תקשיב, זה מטורף, אוקיי? זה מדהים, כאילו זה... מחכים לזה כבר חודשים, כאילו, אוקיי? זה גדול. מחכים, נו, השכב"ג הגדול, אתה... מה אתה נכנס לקטנות פה, כאילו? בסדר? זה לא... את מכינה להם משהו מיוחד? וואו, השכב"ג הגדול זה גאוני, וואו, חייבת להתחיל להכין, מה? וואו. תודה נועה. נילי? וואי, סליחה, אני הולכת כמו שתברה מרוב התרגשות. הופתע שמה שיסור נכנסים לשכב"ג. כמדריכת עבר של יסור, את חושבת שהם מוכנים להיכנס לשכב"ג? הם נולדו מוכנים. אני אכלתי אותם הכי טוב. וואו, איזה מגניב, נכנסת שכבה חדשה, נראה לי יהיה מרענן. מה מרענן? הם הביאו איתם מלא מחלות. מחלות? כן, הוא מלא מחלות, מצעבת, אתה לא זוכר את הדיזנטריה של שנה שעברה? טוב, יאללה, בקטנה, נראה לי מחסנים אותם בסמינר. טאובר, פסטרנק, מה תכננתם לכבוד הכניסה של יסור לבית השכב"ג הגדול? אוקיי, יש לנו כבר תאריכים, אנחנו הולכים לקחת... לא, טוב, אל תספר, די. אוקיי, הבנתי. רק אל תגזימו במעשה הקונדס שלכם. בסדר, צודק. שיהיה לכם בהצלחה. סומך עליכם. גם עליך. תודה השכב"ג הגדול. היי ג'ינג'ית, ביקשת לראות אותי? כן, שמעתי שאסור משתחבגים, ואיתם משתחבגים גם עוד שני ג'ינג'ים. זה לא מקובל עליי. יש לך פתרון? אין לי בעיה שישתחבגו, רק שצבעו את השיער לפני זה. כאילו, יש את שרון, שבסדר, קוראים לה שרון, אז זה לא בעייתי. אבל תחשוב שנה הבאה, ג'ינג'ית, תביאי לג'ינג'וס את הצבע הכתום מג'ינג'וסית, מוגזם. השכב"ג הגדול יכול לעזור לך בזה איכשהו? תקפידו על השמות, מה אני אגיד? עליי ג'ינג'ית. תודה. יואו, נועם, אני לא מאמינה שאסור נכנסים לשכב"ג. אין לי כוח אליהם, באמת, ממש אין לי כוח אליהם. יואו, אני לא מאמינה, כאילו, זה שהם נכנסים לשכב"ג זה אומר שאנחנו עוזבים, אתה מבין? תראה, מה עכשיו, כאילו, הצוגים של השבט, וזה עכשיו צריכים להתחרות, אין לי כוח אליהם, נו. מי לך כוח? על הכניסו, אין לי כוח שהם ייכנסו עכשיו. מה זאת אומרת אין לך כוח שייכנסו? מה זאת אומרת? אנחנו הולכים לעוף מהשכב"ג בגלל שיסור נכנסים, בסדר? אבל זה לא קשור, זה קשור לזה שאתם בי"ב, למה את צועקת? אתה לא תלמד אותי פה, בסדר? אני מלמד אותך כי אתה... יאללה! טוב, אני מיעוט פה, קוסומו. כנסי. כולם מחפשים את זה. כנסי יותר עמוק. זה קטן. מה קורה? הכל טוב? כן. אמרת לי שאת תדבר איתי על משהו. כן, שמע, נראה לי הסורים ממש טובים במחנה קיץ. בכללי הם נראים שפיצים. בחיים לא. מה? למה לא? ככה, כי הם לא...
הם ממש טובים. הכי לא רבקיסטים שיש. ממש לא, ממש לא. הם יהיו ממש טובים. למה את כל כך בטוחה? ככה, כי רואים עליהם, הם יעשו. מה, הם גדולים אז זה הופך אותם לטובים? כאילו, שהוכיחו את עצמם קודם. באמת? הם הוכיחו את עצמם, מה, הפרויקט לא הספיק לך? לא? מה לא? לא הספיק לי, אני רוצה... למה לא הספיק לך? זה היה מדהים. למה את כל כך חושבת? זה מספיק על שנה שלמה, מה הם עשו מעבר? מה הקשר? אבל זה היה הדרישות וזה מה שהם עשו והם הרימו פרויקט מדהים וזה מראה שיש להם את היכולת לעשות דברים ממש טובים. את רצינית? את מדברת שנה שלמה משוואה לפרויקט אחד, נראה לך הגיוני? זה כמו שתשווי שנה שלמה למחנה קיץ. בסדר, אבל הם חניכים, אם לא אומרים להם שמצופה מהם, הם לא עושים, הם עדיין לא במקום שהם צריכים להגדיל ראש. עכשיו הם ייכנסו לשכב"ד ואתה תראה שהם יגדילו ראש. זה לא נכון. למה? הם חניכי ט', הם לא סתם חניכים. שנה הבאה תצפים מהם להיות מדריכים, אז זה פשוט לא הגיוני שאת צריכה לגרום להם לעשות דברים. שלום תומר, איך עבר עליך היום בבית השכב"ג הגדול? היה אחלה יום, תודה, השכב"ג הגדול, זה נחמד לשמוע שיש התעניינות, אתה יודע, לא כל אחד שואל את זה, זה מאוד נחמד מצדך. איך אתה מרגיש עם הכניסה של יסור לבית השכב"ג הגדול? כניסה של יסור? בסדר, ניחא שייכנסו, למי אכפת? הבנתי. לא, אל תבין לא נכון. שכב"ג הגדול, אין לי בעיה עם הכניסה שלהם, אני אמרתי את זה רק כי אין לי בעיה, באמת, שיכנסו בכיף, לא שאני שלילי לגבי זה. הבנתי. לא הבנת, שנייה, אני מסביר, אין לי בעיה שיכנסו וזה יכול להיות מאוד נחמד, בסדר? שלא עשו צרות, אני לא בקטע רע אני אומר את זה. תודה תומר, אתה יכול ללכת. אתה בטוח? כאילו לא נראה לי שהבנת אותו בשכב"ג הגדול, אני אסביר את זה עוד פעם. אין לי בעיה עם זה שאסור נכנסים, זה ממש סבבה מצידי. תודה תומר, אתה יכול ללכת. טוב בסדר, השכב"ג הגדול צריך לכעוס. לא, תומר! וואי, מתן, איזה טוב הולך להיות המחסן. כן, הולך להיות לנו מחסן. חבל על זה. תותח השנה. בן וואי, זונה. שנייה רגע, קיבלתי אס.אם.אס מאורי. מה? אחי, אנחנו עוד 10 דקות יוצאים מראש העין, מקווה שאתם כולם שם ועם חכי. פאק. צריך בוא, לקרוא לכולם. בוא. מחכים לכם בפארק! רק הולכים להביא חכי.